האמת שרק יום אחד עבר מאז שנפטר אבי הרב ישעיהו הדרי, זיכרונו לברכה, וכבר הוא חסר לי מאוד. הסיבה שאני רוצה לשתף אתכם קצת בזיכרונות ובדברים לזכרו, היא קודם כל היה ראש ישיבה גדול, ממקימי ישיבות ההסדר, ממקימי עולה של תורה בעיר העתיקה, אבל גם מפני ששלושה רמים בישיבה למדו אצלו, רב שלט, רב וולפסון, אני, וספגנו הרבה מאוד מההנהגה שלו, וחלק גדול ממה שאתם רואים בישיבה שלנו זה גם כן מפרי רוחו. דברים שנראים לכם היום מובנים מעליהם, למשל דבר קטן, מראה מקומות לשיעור, זה הוא המציא, לא היה מראה מקומות, היו באים לשיעור, אף אחד לא יודע על מה השיעור, והיה צריך כל פעם לנחש על מה השיעור יעשו. הוא התקין שכל רם יתלה על לוח מודעות, מראה מקומות לשיעור. תוכנית הכולל לרבנות, אתם חושבים שזה היה תמיד? לא. החלוקה של שלושה סדרים, לעיון ובקיאות, שיעור כללי, שיחה רוחנית פעם בשבוע, שיחה עיונית בליל שבת, כל הדברים האלה הם לא היו מעליהם, מישהו עשה אותם, יסד אותם. והרבה מהדברים שהוא הנהיג ויסד, אנחנו גם העתקנו לפה, לכן חשבתי לנכון לאחד כמה דברים לזכרו. הרב הדרי יליד תל אביב באחת התקופות הסוערות של מדינת, של עם ישראל, בעשר השנים שלפני הקמת המדינה, ובתור נער אז, להיות נער דתי בארץ ישראל זה היה קשה מאוד, ולהיות בן ישיבה זה כמעט היה בלתי אפשרי. היו ישיבות ממש בודדות, ישיבת חברון, הייתה ישיבה קטנה של הרב קוק, מרכז הרב, אבל לא היה קיים עולם התורה כפי שאתם מכירים אותו היום. ובחורים דתיים שהלכו לישיבות כמעט לא היו בנמצא, היה נדיר, ואלה שהלכו עמדו בניסיונות מאוד מאוד קשים מצד החברה והסביבה, ורבים רבים מהם פרשו והלכו לעולמות אחרים. היו אז בחורים מישיבת חברון, שאני לא יודע בשליחות מי, היו הולכים לבתי הספר בתל אביב ומאתרים ילדים מוכשרים שאוהבים ללמוד תורה, וממש כמעט בכוח סוחבים אותם לישיבה, ישיבת חברון. הרבה מתלמידי חכמים שאתם מכירים בדור, מגדולי התלמידי חכמים, ככה הגיעו. עמדו בבית ספר תל אביבי רגיל, ספר יסודי, ומישהו איתר אותם ולקח אותם לישיבה וגדלו. הרב הדרי וחברו הרב יעקב כץ, אח של הרב יהושע, אחיו הגדול, היו נערים בתל אביב, והרב כץ, אביו, היה תלמיד חכם, מוכר, מישיבות אירופה, ולעומת זאת, הרב הדרי היה בן משפחה פשוטה בתל אביב, ודווקא הוא שמשך את הרב כץ לישיבה ולעולם התורה. ושניהם התגלגלו לישיבת היישוב החדש. ישיבת היישוב החדש הייתה ישיבה מעולה עד היום, אני חושב שהיא ברמה מאוד גבוהה, אבל היא הייתה במשך שנים, ושם כיהנו ראשי ישיבה גדולים מאוד, גם למדנים, גם עיוניים, ו... לאחר מכן הוא המשיך לישיבת חברון. בישיבת חברון
או מה שקראו בירושלים חברון, הייתה אווירה של ישיבה למדנית, עם כוחות אינטלקטואליים מאוד מאוד חזקים, ושם בלט הרב אדרי בחיפוש. הוא חיפש אחרי עוד דברים. הוא קלט מאוד את אווירת המוסר מיסודו של הסבא מסלובודקה, שהייתה בישיבת חברון, והשפיע עליו מאוד, אבל זה לא הסביע את נפשו. ואז כמו בחורים צעירים אחרים, כמו הרב הוטנר, כמו אחרים, הוא פנה לתורת הרב קוק. הוא הכיר את הרב הנזיר, למד אצלו, יצא הרב חרלאפ, למד אצלם תורת הרב קוק. והיה באותם ימים, אני חושב שהוא הראשון שהוציא חוברת על משנתו העיונית של הרב קוק, החבר של הרב צבי יהודה קוק, ועסק הרבה במשנתו של הרב קוק. אבל גם זה לא הסביע את נפשו, והוא פנה ללימודי תנ"ך וחסידות, כאשר בחסידות הוא עסק בעיקר בשפת אמת. עכשיו אני רוצה שתדעו, כי אצלכם מובן מאליו, שבכל בית מדרש הישיבת הסדר יש ספר שפת אמת. תדעו שאילולי הרב אדרי, אז אף בן ישיבת הסדר, גם לא הסדר, לא היה מגיע לא לשפת אמת, לא למאה השילוח, וכל הספרים האלה עומדים מאובקים בארון. מי שפתח אותם לבני ישיבת ההסדר זה הרב אדרי. הרב אדרי מצא עולמות שלמים בתורת החסידות, בעיקר בשפת אמת. וגם בעבודה שלו בישיבת קריית נוער, אבל בעיקר בעבודה שלו כמשגיח בישיבת קרם ביבנה, הוא התחיל לעניין את ציבור בני הישיבה, ישיבת ההסדר, בתורת הרב קוק, הרב חרלאפ, בתורת החסידות ובתנועת המוסר גם יחד. ואלה שלושת התנועות שפרנסו את עולמו הרוחני. והוא, בשיחות המפורסמות שלו, שהיו כל יום חמישי בערב, אגב, זאת הסיבה שגם פה זה ביום חמישי, בימי חמישי בערב הייתה שיחה שהיו נוערים אליה מהרבה ישיבות, אני שמעתי את השיחה הזאת 8 שנים, בשיחה הזאת הוא שזר את תנועת המוסר, את תנועת החסידות, את תורת הרב קוק, ובעיקר, ועל זה אני אתייחס בהמשך, בכל שיחה היו משולבים סיפורים מגדולי הדורות, מהחזון איש, מהרב מבריסק, מהנציב, מהרב הנזיר, והרב אדרי היה אוצר בלתי נדלה של סיפורים אותנטיים על גדולי ישראל, לא סיפורי מופתים כאלה וכן הלאה. סיפורים אמיתיים, אותנטיים, מרתקים מבחינה חינוכית. כיוון שאני ידעתי שזה מה שאוהב, אז כל פעם שגיליתי משהו, שמעתי משהו, איזה תלמיד, הייתי מביא לו, היה שמח על זה מאוד. הדרך הזאת הייתה לה מטרה. היא לא נעשתה במקרה, והייתה לו מטרה. מכאן, דברי הפתיחה האלה, אתם יכולים להבין כיצד מישיבת הכותל יצאו הרב שגר, בדלו לחיים, הרב ברנדס, הרב ירשוע קץ, הרב זינגר, אני הקטן, הרב וולפסון, שכפי שרק ממניעת השמות אתם רואים שכל אחד שייך לעולם אחר ולתחום אחר, אבל כולם תלמידי הרב אדרי. וכולם הם מהפתחים שהוא פתח בשיחות שלו ובשיעורים שלו. ואני אסביר את זה יותר בהרחבה, כי זה חשוב מאוד להבין. מכרם ביבנה הוא הגיע לישיבת הכותל אחרי מלחמת ששת הימים. הייתה שם התחלה לפניו, אבל התחלות שכשלו.
רבינה, מיד אחרי ששת הימים, לקח אותנו מנתיב מאיר, היינו בכיתה י' עם סטנדרים, וקבע שם ישיבה, וקרא לה ישיבת הקודם. אמר יבינה. אבל אנחנו כמובן אחרי חודש חזרנו לישיבה, והגיעו לשם כל מיני אורחים, אתם יודעים שברבע היהודי הסתובבו כל מיני ארחי פרחי, כל מיני אנשים כאלה שונים, מוזרים, הם הכניסו את הישיבה, וכמובן שהישיבה לא החזיקה מעמד. ואז גייסו את הרב הדרי מקרם ביבנה, הוא הגיע עם קבוצה של 12 אברכים מקרם ביבנה, אז הם נראו לנו תלמידי חכמים, אבל הם היו בעצם בחורים בשיעורי. קבוצה מגובשת ביניהם רב יעקב רבטיק, ואמנון שוגרמן, מי שהכיר מרמת הגולן, ואחרים, מוטי מרלי, זכרונו לברכה. הייתה קבוצה מאוד מגובשת וחזקה, והוא בא במרץ עצום, היה בן 30 וכמה, נכנס במרץ אדיר, בלתי רגיל, להקים ישיבה, יחד עם החלום הגדול של הקדושה ששמענו פעמי משיח אחרי מלחמת ששת הימים, ליד הכותל המערבי. ומרגע הזה הוא פרח ובאמת הקים ישיבה מופלאה, שכשאני הגעתי לשם, היו שם אולי 20 בחורים, אבל הרגשנו שאנחנו בישיבת וולוז'ין. ואני זוכר בחנוכה, קצת תדעו כשאתם מקטרים על כל מיני דברים, אנחנו למדנו בישיבת הכותל וגרנו בפנימיה בחדר חורבה בלי חלונות. בחורף של ירושלים לא היה חלונות, לא היה שירותים. היו שירותים אחד לכל הישיבה שצריך ללכת עליהם מרחק גדול. וממילא אתם יכולים כבר לתאר אצלכם מה היה האוכל גם כן. כן, אכלנו פרוסה עם גבינה בבוקר, והיה דבר גדול. אבל תורה לא נקנית, לא מתוך פנימיות מפוארות ולא מתוך ארוחות פאר. וצריך מדי פעם להזכיר את זה, כי יש לי רושם שלפעמים הבחורים שוכחים את זה. תורה נקנית מתוך עמל, מתוך יגיעה, וגם מתוך צער, לא רק מתוך פינוק ותנאי רווחה. ואני זוכר שבחנוכה יצאנו מתוך, בחדר הזה, בגשם שוטף, כמו עכשיו, גשם בחנוכה, לא בניסן, אייר, ואפריימה, זכרונו לברכה, פסק שצריך להדליק מנורת חנוכה בשער של בתי מחסה, והדלקנו שם ורקדנו, הרב דרי רקד איתנו. יום חנוכה, רגיל, הרגשנו רוממות רוח בלתי רגילה. ממש הוא הצליח לתת בנו את ההרגשה החגיגית. מאז כל חנוכה בישיבה היו ימי חג של תלמוד תורה, של מועד, ימים גדולים. והמדי השכיל לכל חג לתת רוממות רוח, חגיגיות בישיבה, של פורים בישיבה אי אפשר לוותר עליו. ראש השנה אין מה לדבר, יום כיפור, אבל גם חגים אחרים. וכשישבנו בישיבה ללמוד, 20 בחורים, 25 בחורים, חלק גדול מהם לא למדו דף גמרא בעיון בחיים שלהם. אבל דרי לא הלך בהדרגה. הוא הביא לנו את גדולי הדור. היה לו חוש. לאתר את גדולי הדור כשהם צעירים. אני זוכר שנתנו לנו שיעור כללי, אם זה על מנחמיה גולדברג. אז אף אחד לא ידע מה כוחו. רב אביגדור נבנצל להאברך בין 20 וכמה, עם שני תינוקות קטנים, שב עם תפילין בפינה של בית המדרש, רב אדם מיד זיהה אותו, ולקח אותו לישיבה. היום מגיעים לישיבה הרב ישראלי, הרב הרשלר, הרב גדולי התורה, ונותנים שיעורים כלליים ברמה הגבוהה ביותר. רב חיים, רב שימן, שיעורי רב רוזובסקי, ופלפולים, וכוחים. והרגשנו, אנחנו נכנסנו, התחלנו להתווכח ולדון. אני זוכר את עצמי בשיעור א', מתווכח עם הרב וונטרמן, וקיבלתי נזיפה יפה, ואני זוכר אותה עד היום. אמר לי, אני לא מבין אותך. חזרתי עוד פעם.
אני לא מבין אותך, חזרתי, ואת העברית שלך אני מבין, בחור צעיר, אבל מה אתה אומר אני לא מבין, אתה לא אומר שום דבר. זה, למדנו גם מנזיפות לומדים, ואגב גם הרב רבינוביץ' הגיע שם באותה תקופה לתת שיעורים, הרב ליכטנשטיין, הרב אהרון סולובייצ'יק, ממש גדולי תורה, הרב אדר היה מביא את כולם, ראש ישיבת חברון, הרב פאבשטיין, נתן שיעור ישיבה. ונתן לנו הרגשה שאנחנו לא עשרים בחורים באיזה חורבה בלי חלונות, אנחנו בישיבת וולוז'ה. וכמובן זה, בשביל לתת הרגשה צריך שיהיה לך אמון, שיהיה לך בו אמון בהרגשה שהוא נותן בך. והחבורה שהייתה שם, מותר להגיד, הייתה הרבה הרבה פחות מוכשרת מאלה שיושבים כאן. הרבה, בלי שום יחס. אבל הייתה עם חשק גדול לתורה, עם מסירות נפש לתורה, עם עמל תורה. לא חיפשנו פינוקים ברווחה. וגדלו, אנשים גדלו והתגדלו. עכשיו, זה סיפור הרקע. מה הנקודה שאני רואה אותה כחשובה ביותר? ואני מוכרח לומר שגם מדאיגה אותי ביותר. הרב דרעי שם מאמצים עצומים לקשור אותנו לעולם התורה. שעולם ישיבות ההסדר, שאז התייסד, הוא היה משלושת ראשי ישיבות, אני הייתי אחר כך איתם עשרות שנים בישיבות של ראשי ישיבות, הרב עמיטל, הרב גולדוויכט, הרב דרעי זכרונם לברכה, ייבדל לחיים הרב שלזינגר, והרב דרעי מאוד מאוד חשוב היה לו, למרות שהוא לא אמר את זה כמעט אף פעם, לקשור אותנו למסורת של השלשלת של מסירת התורה, מדור לדור. הוא ידע, הייתה לו אינטואיציה מאוד מאוד חריפה. הוא ידע שהבחורים האלה יכולים לסטות למחוזות אחרים. והוא עשה מאמץ עילאי איך לקשור אותנו לעולם התורה. והדבר הזה נעשה במאות דברים. לא בדבר אחד, במאות הערות, מאות סיפורים. לא היה אצלנו מושג אלה חרדים ואלה ציונים, כל מי שהיה גדול בתורה היה בעינינו גדול וענק. והסיפורים על החזון איש ממש השרישו בתוכנו. הסיפורים על רב חיים מבריסק, הסיפורים על הנציב, על השפת אמת, על הרבי מקוצק, ממש נכנסו לנשמה ונטרו בנו שאנחנו חלק מעולם התורה. אנחנו חוליה משלשלת של עולם התורה, אנחנו לא עולם אחר. ולמרות זאת, כפי שאמרתי, הרב דרעי הייתה לו אינטואיציה חריפה, והוא ידע אז, לפני הרבה הרבה לפני כולם, ש... בני הישיבות יהיו מוכרחים פתחים אחרים מוכנים. הם לא הסתפקו במוסר של תנועת המוסר, שהוא מאוד אהב אותו, ובאמת אהב אותו עלינו גם כן. אבל הוא ידע שזה לא יספיק. והוא פתח פתחים חדשים, והיה לנו שיעור תנ"ך פעם בשבוע. זה נראה לכם כן, מוזר היום, אבל זה הפעם הראשונה שבישיבה יש שיעור תנ"ך. אמנם הנציב, למד חומש, אחרי התפילה, אבל שהוא בנביאים וכתובים, הפעם ראשונה שהיה בעולם התורה בכלל דבר כזה. אחר כך, לאט לאט הוא שילב, כפי שאמרתי לכם, מאמרים מהחסידות, וגם מהחסידויות הנועזות יותר. אחר כך, הקפיד לחבר אותנו לרב הוטנר, לא יודע כמה פה מכירים את התורה המרתקת שלו, למהר"ל מפראג, והוא פתח פתחים לתורת הרב קוק. והפתחים האלה שהוא פתח היו מאוד מאוד משמעותיים אחר כך להרבה אנשים. אבל מה שהוא עשה, הוא הקפיד לשמור על איזון. כשהוא נתן שיעור תנ"ך, הוא הבין, הוא גם אמר. הוא אמר, אם אני אפתח את השער הזה יותר מדי,
יהיה פה סיכון. כשהוא דיבר על חסידות, הסביצה, הוא אמר, אם אני אפתח את השער הזה יותר מדי, יהיה פה סיכון. אני צריך לעשות פה איזון, כמה לפתוח וכמה לא לפתוח. וזאת הייתה אומנות שלו. אומנות של לפתוח שער לעולמות רוחניים, אבל לא לתת שזה יוביל את האדם למחוזות מסוכנים, כפי שצערנו קרה אחר כך. אלא לשמור על האיזון כאשר במרכז עולם התורה. במרכז זה הגמרא. במרכז זה לימוד התורה. ואת הדבר הזה שעשרות שנים הוא עשה, אני היום בתור ראש ישיבה, מבין כל כך את החיוניות, את הצורת ואת ההכרח של שלושת הדברים האלה. אני גם משתדל, לפי גודלי הקטן, לא הגדול, ללכת בעקבותיו. האחד, לשמור שנהיה חוליה בשלשלת התורה, ולא שנפרוש ממנה. והשנית, לפתוח פתחים רוחניים נוספים. והשלישית, לשמור על איזון ועל גודל השערים ועל גודל הפתחים שנפתחים. וזה לא קל. וזה לא קל. ואני לא אכחיש בפניכם שאני דואג מה יהיה אחרי שראשי הישיבות הגדולים, רב ליכטנשטיין, רב גולדוויכט, רב אדרי, נפטרו כשהם עמדו על המשמר ממש, אני זוכר בישיבות, ראשי הישיבות, איך הם עמדו על המשמר, שלא תהיה סטייה מעולם התורה. בוודאי שיש מקום לדאגה, שיש הרבה ישיבות צעירות שפחות מודעים שם או אחראים שם לנושא הזה. הדבר השני הוא היכולת האישית שלו. וכאן הייתה לו שיטה באמת יוצאת דופן, אבל גם שתלויה באישיות שלו, שאי אפשר לחכות אותה. המדרי ניחן בחן ובקסם אישיים בלתי רגילים. והוא הקרין אותם על התלמידים. והוא הכיר כל תלמיד. לא כשהוא היה תלמיד, אלא גם אחרי 40 שנה, 50 שנה, הוא ראה מה עובר עליו, מה הוא כותב, מה הוא עושה, מה המשפחה שלו. הוא זכר את כולם בשמות. דבר באמת בלתי רגיל, נדיר. והיה יכול לטלפן אליי באמצע הלילה, ראש הישיבה, אתה לפני שבועיים פרסמת את זה, לפני 30 שנה כתבת פתקה בישיבה על זה, ורושר לי את זה, את זה. בזיכרון בלתי רגיל. והכושר הזה לובה גם כן בדבר מאוד מאוד מעניין שלא רואים היום. מצד אחד, היה לו קשר אישי לכל בחור, ואהב אותו אהבת נפש, ולכל בוגר, בלי הגבלה של גיל. מצד שני, הוא לא יצר קשר חונק, תלות. לא ניהל שיחות אישיות, לא הכתיב את הדעות שלו עלינו. הוא נתן הרבה מקום לעצמאות אישית, לביקורת עצמית. הוא לא הכתיב את הדעות שלו. ובאמת, התלמידים שלו, כל אחד הלך לכיוון אחר. הוא אמר את דעתו ברמז, בסיפור, בעקיצה, אבל אף פעם הוא לא חנק במרכאות תלמיד שהתפתח לכיוונים שרצה להתפתח. וזה היה כישרון עצום שלו, גם להכיר אישית כל אחד, גם לעקוב אחרי כל אחד, גם לעודד כל אחד, בלי להתערב לו כמעט. ולאפשר לו ללכת בדרכו שלו. התכונה הזאת של קשר אישי היא לא מוכרת כל כך היום, היום חושבים שקשר אישי פירושו שיחות אישיות ואיזה תלות בין תלמיד לרב,
הרב דרעי בשום אופן לא נתן שיהיה תלות בין התלמיד לרב. למרות שהתלמידים אהבו אותו אהבת נפש, והוא אהב אותם אהבת נפש. אבל לא הייתה תלות. זאת הייתה השיטה שלו. כפי שאמרתי לכם, הוא נכן בחריפות של אינטואיציה. הוא היה מזהה בתלמיד בשלב מאוד מאוד מוקדם. הלכה להגיד, התלמיד הזה בסטנדר שלו יש שרבית של ראש השיבה. אני לא יודע אם הוא יהיה ראש השיבה, אבל מונח לו שרבית של ראש השיבה. תלמיד היה בשורה א'. ולהפך, הוא לא התבייש להגיד לתלמיד שרצה להישאר בישיבה כמה שנים, אמר לו, אתה לא כמו פלוני פלוני, לך תלמד מקצוע, תלך לזה, ותצליח ותהיה לשמיים, אל תמשיך בישיבה. הוא הכיר ממש את היכולות של כל אחד בגיל מאוד מאוד צעיר, בשלב מאוד מאוד מוקדם, בתכונות החריפות שלו. המסירות שלו לתלמידים ולישיבה הייתה בלי גבול. בכל ליל שבת, היינו הולכים שלובי ידיים רוקדים לכותל. אני מניח שהספקתם עוד לראות את זה אולי. תלמידי ישיבת הכותל, לעשות קבלת שבת בקודש, בכותל, והוא בראש. אני זוכר שהיו תיירים מחוץ לארץ שהיו מצלמים אותנו. וכמובן שהיו תמיד תלמידים צדיקים בהיראו, לפני עיוור, אנחנו גורמים להם עבירה בריקוד הזה וזה. אז הוא אמר משפט מאוד מעניין. הוא אמר, אני לא יודע אם בגלל הצילום הזה הוא מצלם, אבל הוא רואה אתכם רוקדים שהבת שלו לא תתחתן בטורונטו עם גוי. ההבנה שלו והאחריות שלו הייתה עצומה. אמרתי שהייתה לו מסירות בלתי רגילה, כי כמובן שאחרי כמה שבתות שרדנו ככה לכותל, אז אנשים מתחילים להתעייף. אחרי שנה, שנתיים, שלוש, כל שבת, טוב, עוד פעם שרים, טוב, נשאיר את זה לשורה לבית, זה לא בשבילנו. זה לא חדש, זה היה גם אז. אבל הרב דרעי הקפיד כל שבת, בגשם, בשלג, ברוח, תמיד ללכת בראש החבורה לרדת לכותל. היה מסור לישיבה בימים קשים. ישיבה לא מתנהלת תמיד על מי מנוחות. מתנהלת גם לפעמים בגלים. במשורת הכותל היו גם גלים מאוד גבוהים. הוא הוביל את זה בתבונה, בחוכמה, במסירות. אין קץ. אני זוכר ביום החמישי של מלחמת יום הכיפורים. מלחמת יום הכיפורים התחילה בשבת. ביום חמישי או שישי הוא הגיע לרמת הגולן. יחד עם קבוצה ועם ספר תורה, הגיע אלינו. זה ממש היה מדהים. באמצע הקרבות, כולנו היינו שבורים ורצוצים, מרובקים, עייפים. חברים שלנו נהרגו, ופתאום ראינו אותו כמו להאחז במשהו שאנחנו מכירים. אני באתי לחופשה הראשונה שלי ממלחמה, אחרי חודשיים, אני חושב, 24 שעות, וכשהגעתי לבית, פעם ראשונה שההורים רואים אותי, היה מקרה משמיים, שבדיוק היינו ארבעה אחים קרביים במלחמה, לא שמעו מאף אחד מאיתנו, והיו כל מיני שמועות אז כידוע, והגענו כולנו באותו ערב הביתה. באותו ערב הגענו הביתה. אני לא הספקתי להגיד שלום להורים, להוריד את התרמיל מהכתף, הגיע הרב דרעי. איך הוא ידע שהגעתי? אני לא יודע. הוא אומר לי, הייתי מוכרח להגיע. הוא ישב איתנו ועודד ודיבר ושמע והקשיב וכן הלאה. הייתה לו מסירות, כמובן שהשתתף בכל הסמכות וכולם. לא של הבוגרים, של הבנים שלהם.
הבר מצוות של הבנים, של החתונות של הבנים, והמסירות שלו לתלמידים ולבוגרים לא ידע גבולות. הוא ידע להצניע את עצמו. הוא אף פעם לא קרא לעצמו ראש ישיבה, כי הוא לא עסק בלימוד גמרא, לא נתן שיעור בגמרא, ולכן הוא לא קרא לעצמו ראש ישיבה. היה נראה כאילו מזכיר, כאילו, אף אחד לא ידע בדיוק מה התואר שלו, גם משגיח הוא לא קרא לעצמו. הוא היה עמד, הוא נתן את כל ה... כאילו אחרים מנהלים את הישיבה. אבל בעצם בתבונה שלו, בחוכמה שלו, הוא הוביל את הישיבה בצורה בלתי רגילה, להישגים גבוהים. הדברים הללו היו משולבים, כמובן, בחזון הגדול של אחרי ששת הימים, של עיר הקודש והמקדש. אין יום לימוד בישיבת הכותל שהנושא של הקודש והמקדש בירושלים לא היה בראש מעיינינו. ביום העצמאות היינו עושים חצי יום עיון בענייני הקודש והמקדש. ביום ירושלים כל היום היה יום יום. בליל יום הכיפורים היה תמיד שיעור על עבודת יום הכיפורים ב-10 בלילה. תמיד זה היה בראש מעיינינו. כמובן, אתה נמצא מול מקום הקודש. אבל הרמדרי היה, אני יכול לומר לכם, בתור עדות אישית, האיש שהציל את הרוב היהודי. הציל את הרוב היהודי, שקומם אותו מחורבותיו. היו אז, אתם לא יודעים בטח, דיונים מה לעשות עם הרוב היהודי. אתה דעה בכלל לא לבנות אותו. אתה דעה שזה יהיה רוב האומנותי, כמו יפו העתיקה ועכו העתיקה וצפת העתיקה. והתחילו להגיע אומנים וציירים, ועד היום אתם יכולים לראות אותם. הרב הדרי נלחם אישית, לבד, בחוכמה, לא בכוח. הוא התיידד עם כל ראשי החברה של העיר העתיקה. הוא הזמין אותם לישיבה לכל האירועים. ובלי כוח, בלי הפגנה, בלי מלחמה, בלי מחאה, הוא הצליח להטות אותם לכיוון שהרובע יהיה א', רובע של חיים, ב', רובע של תורה. וכל זה בחוכמה שלו, בקסם האישי שלו. פשוט הביא אותם לישיבה, לדבר עם בחורים, להשתתף במסיבות, להיות באירועים. והצליח להטות את ליבם, ואחר כך הוא לקח אברך שיקנה דירה ברובע. והוא זה שבזכותו הרובע הוא רובע של תורה, תפילה, מלא ילדים וילדות משחקים ברחובותה, ולא רק רובע תיירותי וכן הלאה. אני רוצה להזכיר, כי לא הרבה יודעים את חלקו במפעל העצום הזה של החייאת עיר הקודש והמקדש. הרב הדרי היה דבק בתלמידי חכמים, ומתבטל כלפיהם ממש ביטול גמור. אבל היו לו דעות משלו. והייתה לו פתיחות רבה מאוד משלו. והרבה פעמים הוא אמר לי דברים שלא הגיע הזמן לדבר עליהם. אבל דברים שהעידו על החוכמה שלו ועל ראיית אחרית דבר מראשיתו. הוא צפה את המאורעות מראשיתם. אגב, מקביל אליו גם הרב עמיטל, ידידו הטוב, הייתה לו אותה אינטואיציה חריפה לצפות אחרית דבר מראשיתו. חוכמת החיים, המסירות לתורה, המסירות לעם ישראל והמסירות לישיבה. יום יום היה בישיבה, מהבוקר עד הערב, לא חשב על משהו אחר, לא היה לו משהו אחר בראש. זה היה עולמו, שם הוא התרכז, ובו הוא גם פרח. שם הוא מצא את עצמו ו... פרח בחברת תלמידה. האחריות הזאת שלנו,
לנו כרמים, כראשי ישיבה, הם מובילים היום את הציבור של בני הישיבה, היא כבדה מנשוא. כי הידיעה שצריך לחנך דור של עומדי תורה, אוהבי תורה, שהוא חוליה בשלשלת של דורות התורה ולא מנותק ממנה. ועם כל זה לפתוח להם עולמות חדשים, ועם כל זה לשמור שלא יהיו פתוחים יותר מדי, זאת משימה קשה ומסוג. ואם אתה מחמיץ דבר אחד, הישיבה שלך כבר לא ישיבה של תורה. כבר היא לא חוליה במסירת התורה מדור לדור. ופתאום אתה מתעורר ורואה, זה לא ישיבה. זה כבר לא ישירה, זה כבר משהו אחר. ולצערנו אפשר לראות תופעות כאלה. יש אחריות כבדה מאוד שעולם ישיבות ההסדר ימשיך את עולם התורה. ויוביל את עולם התורה. לא רק שימשיך. שיוביל את עולם התורה. בקדושה, באהבת התורה, במסירות התורה, בעמל של התורה, במתמידים, בהתמדה של התורה, בעיון בתורה. יחד עם העולמות החדשים הרוחניים שנפתחים. ולמצוא את האיזון הנכון הזה, זאת משימה קשה של המחנכים, של המובילים, אבל גם של הבחורים, שצריכים לדעת קודם כל שהם בני ישיבה. שהם בני תורה, של תלמידי חכמים. זאת הידיעה הראשונה, שאדם שהכנס לישיבה, הוא הולך להיות תלמיד חכם. זה מה שהחדירו בנו מהיום הראשון בישיבת הכותל. שאתה הולך להיות תלמיד חכם, אתה בן תורה, אתה בן ישיבה, אתה כבר לא יכול לעשות דברים שעשית קודם. אתה בן תורה, אתה בעולם אחר, אתה שייך לעולם אחר, לאטמוספירה אחרת. לאטמוספירה של תורה, של התמדה בתורה, של שקיעה בתורה, של עמל בתורה, של שמחה בתורה, והנאה מחידושי תורה. וכמובן, אני לא צריך להגיד לכם שהיו קשיים, והיו גם כישלונות, והיו גם ירידות, וימים קשים, וגם טעויות. לא צריך לומר. כל אדם שעושה ושפועל ושבורא, יש לו גם טעויות, יש לו גם כישלונות, זה ברור. לא, אנחנו לא בהספד מתארים דמויות אוטופיות. אבל 84 שנים שהרב אדר חי, אני הכרתי מתוכם 48 שנים, שממש היינו יד ביד, וראיתי דמות מגשימה. הסיבה שלא הבאתי אותו הרבה, כי אני לא אוהב להטריח תלמידי חכמים. אני יודע שזמנם יקר וקצוב, אני לא יכול להטריח אותם. אבל ההיכרות איתו ניכרת הרבה גם בבית המדרש הזה. גם בעבודה של הרב וולפסון, גם בעבודה של הרב שלן, הרבה בעולמות של הרב שגר, הרבה, הרב זינגרס, הרב ברנדס, הרבה, הרבה מזה, ואני לא רוצה להזכיר עוד אחרים, היו הרבה, הרב נוימן באולפנת ברן, והרב שועקץ במעלה אדומים, והבנים ואחרים, לא רוצה, אני רק מביא לכם אנשים שאתם מכירים ויודעים שהעקבות של העבודה שלו עשרות שנים במפעל העצום הזה של ישיבות ההסדר, ועוד לא הגיע הזמן שיעריכו נכון את המפעל הזה. אני הייתי על ההריסה של ישיבות ההסדר. כאשר היו כל בחור דתי שהמתגייס לצבא היה מוריד את הכיפה. כאשר לא ראית סמל דתי בכל הצבא וקצין דתי. שלא האמינו שיכול להיות שיהיו חיילים קרביים וקצינים ויהיו תלמידי חכמים ודיינים וראשי ישיבות. אמרו לא. היא סייפה לא סייפה, היא סייפה לא סייפה. אתם תהיו בינוניים. אתם לא תהיו לא זה ולא זה. זה מה שצעקו עלינו והשימו אותנו. אנחנו הוכחנו שישיבות ההסדר, שעת המלחמה, החיילים שלהם, מטובי החיילים, אני הייתי בשתי מלחמות. אני יכול להעיד לכם
אני לא רוצה להפריז, אף על פי שיש מקום לאמירה הזאת. שהעובדה שהיו שם חיילי ישיבות הסדר, הכריע את המערכה לטובה. אבל לפחות אני יכול לומר בוודאות, שהם לא נפלו מאף חייל אחר. שתי מלחמות אני מעיד לכם. מצד שני, כמה מאות ראשי ישיבות, פוסקים, דיינים, רבנים, חברי ספרים, תלמידי חכמים יצאו מהישיבות. זאת ההוכחה המכרעת שהצליחו ולא גרמו נתק. אם אתה בצבא, אתה לא תהיה תמיד חכם. אם אתה תמיד חכם, אתה לא תהיה חייל קרבי. הוכיחו שזה אפשרי. בקושי, בעמל, במאמץ, זה לא דבר קל. כל מי שחוזר בשביל ד' מהצבא, יודע שזה לא קל. עד שהוא נכנס חזרה לעניינים בישיבה. וכל מי שיוצא באמצע שהוא בית לצבא יודע שזה לא קל. אבל המפעל האדיר הזה של ישיבות הסדר עשה דבר עצום במדינה, בחברה ובתורה. והרב אדרי היה מהראשונים, יחד עם הרב עמיטל ועם הרב גולדוויך, שהובילו את המפעל הזה, ואנחנו חייבים להזכיר אותם, להכיר להם טובה, ולהכיר בפועלם ובתוצאות המברכות של פועלם. אבל בעיקר, מטרה של הספדה, בעיקר לשמור על הפועל. לשמור על המפעל הזה. לשמור עליו שהוא יישאר מפעל שמגדל תלמידי חכמים, שמגדל בני תורה. לשמור על המפעל הגדול הזה של ישיבות ההסדר, שילך בדרך של להיות חוליה בשלשלת של מסירת התורה. זה דבר נפלא, שרואים אנשים שהיו חיילים, והם כותבים ספרי חידושים, הם מצטטים את החידוש שלהם בבית המדרש. מי האמין שיהיה דבר כזה? ממה דוד המלך לא היה דבר כזה? שיהיו חיילים שבצבא מתפלפלים באיזה רשב"א, באיזה קצות, שיהיו באמצע המלחמה מדברים על שפת אמת. מי האמין שיכול להיות מציאות כזו? וזה הובילו אותם אנשים גדולים, בעלי חוש חינוכי בלתי רגיל, שהצליחו ליצור את המפעל הזה, והשאירו לנו לשמור עליו. וזה תפקידנו, להמשיך לשמור עליו.